יונתן, מזל שאני כל כך צעיר. ערב טוב, פרופסור אוריאל רייכמן, ידידי שבתאי שביט, דוקטור בועז גנור, פרופסור רפי מלניק. תודה על ההזמנה לעמוד כאן בערב הפתיחה לכנס החשוב, הכנס הבינלאומי ה-13 של המכון הבינלאומי למדיניות נגד טרור. קהל נכבד, מאז פיגועי 11 בספטמבר ב-2001, הכנסים שמתקיימים כאן מתקיימים בשבוע שבו מציינים את יום השנה ליום הפיגועים הקשה ההוא. השנה הכנס מתקיים בשבוע שבו אנחנו גם מציינים 40 שנה למלחמת יום הכיפורים. ואני אקשור בין הדברים בהסתכלותי על האתגרים שעומדים בפנינו היום לנוכח המתרחש באזור, ובעיקר מתוך התבוננות פנימית אל מה שאני קורא הטעויות הקונספטואליות שלנו כבני אדם, הטעויות הקונספטואליות שלנו של אנשי התרבות המערבית, העולם המודרני, בהתבוננותנו ובנתחנו את האתגרים העומדים בפנינו. משום שברור לחלוטין שאם הדיאגנוזה נכונה, יש סיכוי שהפרוגנוזה תהיה נכונה. אם הדיאגנוזה אינה נכונה, סביר להניח שגם הפרוגנוזה לא תהיה נכונה. אבל הכנס השנה מתקיים גם כשברקע המתיחות האזורית בעקבות כוונת ארצות הברית להוביל פעולה צבאית כענישה נגד משטר אסד לאחר שטבח וטובח בעמו כ-110,000 הרוגים, ובעיקר לאחר הפעלה בוטה של נשק כימי כנגד אזרחיו. אנחנו מלכתחילה בהסתכלנו על המלחמה, מלחמת האזרחים הסורית בשנתיים וחצי האחרונות, מצהירים ופועלים כמי שאיננו מעורב וכמי שאיננו מתערב, אלא אם כן פוגעים באינטרסים שלנו, אולי אם קראנו קווים אדומים, בין אם זה העברת נשק איכותי לארגוני טרור ובדגש על חיזבאללה, בוודאי נשק כימי, העברתו לארגוני טרור בדגש על חיזבאללה, ופגיעה כמובן בריבונותנו. אך בהחלט, למרות שאיננו מעורבים ואיננו מתערבים, אנחנו נערכים להשלכות של פעולה כזאת או אי פעולה כזאת. לכל החלטה כזו כמובן תהיה השלכה עלינו, כשלהבנתנו שכננו ובעיקר המשטר הסורי מבינים שמי שיאתגר אותנו יפגוש את עוצמתו של צה"ל, ולכך אנחנו נערכים. גם היום קיימנו הערכת מצב שהשורה התחתונה שלה, כפי שהבנו את זה גם לפני ראש השנה, היא שמירת השגרה. כל מי שתכנן חופשה בחגים יכול להמשיך בתכנון שלו, ולהערכתי התכנון שלו יצא לפועל מבלי להיפגע. בכל אופן, המהלך האמריקני שצפוי לאישור או אישור הקונגרס בעתיד הקרוב קשור לתפקידה של ארצות הברית ותפיסתה את עצמה כמי שיש לה איזושהי אחריות מוסרית ומדינית לשמירת הסדר העולמי. כי מה שבעצם מאותגר גם על ידי המשטר הסורי, גם על ידי אלה שתומכים בו, גם על ידי אלה שנתמכים על ידו כתומך בטרור, זה הסדר העולמי, שבו למשטרים ולמנהיגים יש אחריות, accountability, אחריות כריבונים על שטח ואחריות למעשיהם. וזה מביא אותי להסתכלות וההתבוננות על האתגרים העומדים בפנינו לנוכח מה שנקרא הטלטלה האזורית. ואכן היו כאלה שקראו לאירוע הזה האביב הערבי, ופה מתחילה טעות קונספטואלית שיש בה לדעתי במידה רבה אי הכרה של המזרח התיכון, תרצו בורות, תרצו נאיביות,
תרצו נטייה אחר משאלות הלב, wishful thinking, ניסיון להשליך מאביב העמים באירופה למה שהתרחש בשלוש השנים האחרונות, התחיל בתוניסיה, לדעתי התחיל בעיראק, אבל נמשך בתוניסיה, ואחר כך במצרים, וכעת מלחמת אזרחים בסוריה, ואירועים לא פשוטים באזור לנוכח קריאת התגר על מנהיגויות של מדינות שונות. ואני גם לא קורא לזה חורף אסלאמי, משום שראינו שזה לא מגמה חד-כיוונית דטרמיניסטית של השתלטות של אסלאם קיצוני. ראינו את האירוע במצרים לאחרונה, שבה משטר אחים מוסלמים, מאותגר על ידי העם, מאותגר על ידי הממסד הביטחוני. לכן הייתי נזהר מהליכה אל הקצוות, לא אביב ולא חורף, אלא מסתכל על ההתפתחויות לא בצבעי שחור ולבן, אלא בגוונים שונים שיש בהם גם התפתחות של איומים ואתגרים, אבל גם הזדמנויות. אני אומר את זה על רקע מלחמת יום הכיפורים, שבה מרבים לדבר על הטעות בקונספציה המודיעינית, ואפשר להפליג על הטעויות בקונספציה האופרטיבית. ואני חושב שהטעות בהבחנה לגבי מה שמתרחש באזור קשורה למשהו קוגניטיבי שהוא חלק מאיתנו וצריך להכיר בו, צריך להתמודד איתו, בעובדה שאנחנו זקוקים לקונספציות. אנחנו זקוקים לקונספציות כדי ליצור שפה משותפת בתוך ארגון, במדינה, בין מדינות. אנחנו זקוקים לקונספציות. אנחנו זקוקים לאיזושהי הסתכלות שבה אנחנו מסדרים את הדברים על פי הנחות יסוד, על פי הסתכלות, מתבוננות, על פי שיפוטנו, ערכינו, אמונותינו, ובסופו של דבר זה משהו שהוא נדרש. איפה מתחילה התקלה או הטעות? שהקונספציה היא שגויה. שהנחות היסוד אמורות היו להשתנות, יכול להיות שהן היו נכונות בעבר, יכול להיות שאביב העמים היה נכון באירופה, היה אביב עמים, עובדה היסטורית, למדנו את זה. אולי זה לא אביב ערבי. ולכן צריך להתייחס אל עניין הקונספציה כדבר נדרש, אבל להזהיר את עצמנו שלא נפתח קונספציות שגויות. ולצורך כך עלינו להישמר מקיבעון שבו אנחנו מסתכלים על הדברים כמו שהיה פעם, כמו שלמדנו פעם, אלא אנחנו פתוחים וסקרנים ומחדשים ומעודדים הטלת ספק גם בארגונים, גם בעצמנו, בראשנו, ולא מפסיקים לשאול את השאלה בעידן של שינויים תכופים, מה נשתנה? מה נשתנה היום? מה נשתנה השבוע? מה אמור להשתנות לנוכח ההתרחשויות? כי מי שלא שואל את השאלה הזאת ונשאר נעול על הנחות יסוד שגויות וקונספציות שגויות, הופך ללא רלוונטי, גם כצבא, גם כארגון כלכלי עסקי, גם כמדינה. ולכן ההסתכלות שלי על ההתרחשות הזאת, שקוראים לה טלטלה אזורית ככינוי אובייקטיבי הייתי אומר, היא כאירוע היסטורי שבו הזרעים לטעות הקונספטואלית, שאני עוד מעט אעמוד עליה, נזרעו כבר לאחר מלחמת העולם הראשונה בהסכמי סייקס-פיקו ולאחריה, ולאחר מלחמת העולם השנייה, תקופה הפוסט-קולוניאלית. ישבו מנהיגים דגולים במערב, אלה שאנחנו לומדים אותם לחיוב בספרי ההיסטוריה, וחשבו שהם יודעים מה טוב למזרח התיכון, והביאו אל המזרח התיכון את מה שכמעט הצליח ברוב המכריע של המקרים באירופה, תפיסת מדינות הלאום. אני אומר ברוב המקרים, כי יוגוסלביה כמדינת לאום קרסה על בסיס של הבדלים אתניים רק בשנות ה-90. והם אחרי שבעצם עברו תהליך באירופה שנמשך כ-200 שנה, עם לא מעט מהפכות, שהביאו בסוף למיסוד המדינות כפי שאנחנו מכירים אותם היום, גרמניה, צרפת, איטליה, חשבו שזה הדבר הנכון בעולם ואת זה צריך ליישם במזרח התיכון.
רבותיי, זה עבד כל עוד דיקטטורים שלטו בלוב ובמדינות אחרות, כולל בסוריה. וברגע שהדיקטטור בעיראק ב-2003 הוצא על ידי חייל אמריקני מן הבור, והעולם הערבי ראה שרופא שיניים, רופא אמריקני, פותח לו את הפה ובודק אותו כשפרו השיער, בזה קרס המורה מהמנהיגים והחל אותו גלגל שהביא בסופו של דבר לנפילת משטרים מתוניסיה דרך מצרים, סוריה בדרך וכן הלאה וכן הלאה. ונכון, יש בזה מניע כלכלי ללא ספק, מאוד משמעותי, הוא בסוף היה הטריגר, המניע שהצית את האש בתוניסיה וגם במצרים וגם בסוריה, אבל הדבר הבסיסי, אובדן המורה מפני השלטון הדיקטטורי, החל כבר ב-2003. לא במקרה המונרכיות שורדות במזרח התיכון, כי יש בהן מסורת, יש בהן נאמנות לבית המלוכה, והרפובליקות המלאכותיות, להוציא מצרים, שאיננה רפובליקה מלאכותית, היא היסטורית אומה עתיקה, ולכן היא תשרוד את זה. כל אלה קרסו, ופתאום מסתבר שעיראק בנויה משיעים וסונים וקורדים, והם נלחמים זה בזה, והטרור חוגג שם, ובלוב זה הפך למאבק בין שבטי, ואובדן שליטה על המדינה הזאת, שגם הפכה להיות לבסיס יצור, הברחה של אמצעי לחימה, כפי שהוזכר כאן, וסוריה בדרך, היא כבר מחולקת לאלאוויסטן, לכורדיסטן, סוניסטן עוד לא התייצבה, כי גם הסונים מפולגים בין אחים מוסלמים, לסלאפים, למתונים ולגורמי אל-קאידה. אני אומר את כל זה משום שמי שאיננו מבין שמה שקורה לנגד עינינו זו קריסה של תפיסה קונספטואלית שהחזיקה מעמד 90 שנה איכשהו על בסיס של משטר דיקטטורי, לא מבין את הטעות הבאה של אנשי המערב שמנסים להביא לדמוקרטיזציה במזרח התיכון על בסיס בחירות. ואנחנו מדינה שמאוד רוצה לראות הרבה דמוקרטיות סביבנו. הלוואי בתהליך חינוכי ארוך שנים נראה פה דמוקרטיות סביבנו, כי אנחנו באמת מאמינים שדמוקרטיות לא כל כך מהר יוצאות למלחמה כמו דיקטטורות. אבל מי שחושב שאפשר להביא דמוקרטיזציה על ידי בחירות, שוב טועה. וזה שוב מביא אותי אל בורות, נאיביות, נטייה אחר משאלות הלב, ולא פחות חשוב, פטרוניזם. אנחנו לכאורה יודעים מה טוב להם. מציע לשכוח מזה. ואחת הטעויות הקונספטואליות נובעות מזה שההסתכלות שלנו עליהם היא דרך משקפינו, דרך ערכינו, דרך אמונותינו, דרך תפיסת עולמנו, ולעיתים הפערים עצומים. אנחנו חברה, אנחנו זה לא רק החברה הישראלית היהודית, זה החברה המערבית באשר היא, אנחנו מקדשי חיים. לא מעט חוגים אצלם מקדשים מוות. המוות מביא את האושר, happiness. זה הבדל קיצוני. רק כשחיי אדם אינם נחשבים, איך ניתן לדבר על זכויות אדם, על זכויות נשים, על חופש ביטוי וכן הלאה וכן הלאה, ערכים שאנחנו מאמינים בהם ונלחמים עבורם. ולכן הטעויות הקונספטואליות האלה הן הרבה יותר עמוקות אם אינך מכיר ולומד היטב את מי שאתה מתמודד מולו. ולכן אחד הדברים המדהימים שדווקא בתקופה שבה תפיסת מדינות הלאום מתמוטטת לנגד עינינו, יש מי שמנסה לקדם באופן כזה או אחר הקמת מדינת לאום נוספת, שלא בטוח שאנשי ג'נין מחוברים לאנשי חברון, או שיש מכנה משותף באנשי יהודה ושומרון לבין אנשי עזה. אני מאיר את ההערה הזאת בסוגריים. אי היציבות הזו מנוצלת היום על ידי גורמי הטרור והמדינות התומכות בטרור, והגורמים הללו קוראים קודם כל תגר על הסדר העולמי. ומי שעומד בראש קריאת התגר מ-1979, או ליתר דיוק מפברואר 1979, זה המשטר האיראני. נכון, יש פה המון סכסוכים באזור.
ויש פה עימותים אין ספור. אבל למעשה הצלחת המהפכה האיראנית ב-79 זה האירוע ההיסטורי שנתן את הדחיפה המשמעותית ביותר לגורמי האסלאם הקיצוני באשר הם. לא במקרה חיזבאללה צמח בלבנון מיד לאחר מכן. דרך אגב, לא בגלל מלחמת לבנון הראשונה. אני פגשתי את אנשי חיזבאללה הראשונים, כפי שהוזכר גם נפצעתי בהתקלות איתם, שכבר יצאו לקום בסוף שנת 79 וחזרו עם כסף, עם אינדוקטרינציה, ממשטר כבר שידע מה שהוא רוצה, לייצא את המהפכה האיראנית, קודם כל אל האזורים השיעים, אל העדה השיעית בלבנון, אל העדה השיעית בבחריין, במקומות אחרים. והם חזרו כבר עם אינדוקטרינציה דתית, אבל גם מדינית טרוריסטית, כדי להניע את המהפכה בארצותיהם. והמשטר הזה היום, כשמסתכלים על אזורנו ומעבר לו, מעורב בכל סכסוך בצד השלילי של המפה, מבחינתנו, מבחינת המערב, בין אם זה באפגניסטן, בתמיכה בחלק מהגורמים, לא כולם, בתמיכה זה נשק, תחמושת, אימונים, כסף, כדי לאתגר את כוחות הקואליציה שם. זה נכון בעיראק עד היום, בעיקר תמיכה בשיעים, כולל השפעה על הממשלה השיעית של עיראק, במידה מסוימת הגמוניה אפילו, אבל גם גורמים סונים, כדי שתהיה מלחמה בין הצדדים, פיגועי טרור בין הצדדים, העיקר שעיראק לא תתייצב ולא תחזור להיות כוח משמעותי שמאתגר את איראן, וזה נכון בתימן, בתמיכה בחות'ים, המיעוט השיעי שמאתגר את המשטר הפרו-מערבי, וזה בבחריין, כמובן זה בסוריה, בנקיטת עמדה ותמיכה מאוד ברורה במשטר של אסד, בלבנון חיזבאללה, ואפשר ללכת גם למקומות אחרים, רצועת עזה, הג'יהאד האיסלאמי שנתמך בעבר גם החמאס, אולי יחזור החמאס כעת להתמך על ידי איראן, חמאס על פרשת דרכים, באפריקה, בדרום אמריקה, הניסיון להתנקש בחייו של השגריר הסעודי בוושינגטון תוכנן וכמעט בוצע על בסיס תשתית טרור שקיימת בדרום אמריקה. וזה נכון בפיגועים שהמשטר הזה ביצע גם נגד מטרות ישראליות, בין אם על ידו עצמו מפעיל של תשתיות טרור במדינות שונות, בומביי, גאורגיה, בנקוק וכן הלאה, או על בסיס של הפעלה של מנגנון פיגועי חול של חיזבאללה, כמו הפיגוע בבולגריה, בבורגס. ולכן כשמדובר על מדינה שתומכת בטרור, איראן עומדת בראש המדינות שתומכות בטרור באופן פעיל מאוד, עם אסטרטגיה על בסיס אידיאולוגיה של קודם כל יצוא המהפכה האיראנית, החומייניסטית, האסלאמית, השיעית, על בסיס של חתרנות מדינית והפעלת טרור כאמצעי ברשות המהפכה. הגורם השני שהייתי מזכיר כמדינה תומכת טרור זה סוריה. אז נכון שמפקדת החמאס עזבה את דמשק לנוכח העימות שנוצר בין הנהגת החמאס לבין המשטר הסורי, אבל מפקדת הג'יהאד האיסלאמי עדיין בדמשק, והמשטר הסורי מוכן לעזור לכל גורם שירצה לאתגר אותנו, בין אם זה שוב על ידי העברת אמצעי לחימה, חלקם מאיראן דרך דמשק, בסוף מגיעים בדרך כזו או אחרת, או הגיעו יותר נכון לסודן, לרצועת עזה, בין אם זה הפעלה משם של ארגון כמו הג'יהאד האיסלאמי, בעיקר ברצועת עזה, וכמובן התמיכה המסיבית וחימוש של ארגון חיזבאללה, מיליציה חמושה וגם מפלגה פוליטית וארגון טרור במדינה ריבונית שנקראת לבנון. כל אלה הם גורמים שקוראים תגר על הסדר העולמי, שבו מדברים על מדינות ריבוניות, משטרים אחראיים, accountable regimes, ואף על פי כן הם מצליחים לרוב להתחמק מאיזשהו לחץ בינלאומי, מענישה מסיבית,
מסנקציות שמחזירות, אמורות להחזיר את המדינות הללו אל התלם, כדי שלא יצליחו לאתגר את הסדר העולמי. ומבחינתי, משטרים שאינם מגלים אחריות ותומכים בטרור או מאפשרים טרור, צריכים להיענש על ידי המערכת הבינלאומית. והעניין של המערכת הבינלאומית כגורם שאמור לשמור את הסדר בעולם על פי החוק, על פי כמובן האינטרסים, שהעולם יהיה יציב, שניתן יהיה לחיות בו, שניתן לנהל בו כלכלות, זה האתגר המשמעותי ביותר שעומד בפני העולם במאה ה-21 של היום, כאשר יש מדינות שתומכות בטרור ולא משלמים, לא משלמות על זה את המחיר הכבד שמביא אותן להפסיק לתמוך בטרור, ולמעשה באי היציבות המזרח תיכונית שנוצרה, הדבר הזה מנוצל על ידי המדינות הללו ועל ידי ארגונים שונים כדי להפוך שטחים רבים לשטחים שהם קר נוח לפעילות טרור. אחת הדוגמאות הבולטות מהשנים האחרונות זה חצי האי סיני. חצי האי סיני, לא מהיום ולא מאז המהפכה, הפך לאיזשהו קר נוח לגורמים שונים להפעיל טרור נגדנו. לעתים גם פיגועים כנגד תיירות בשארם א-שייח, בטאבה, אבל בעיקר כערוץ הברחת אמצעי לחימה לרצועת עזה והפעלת טרור נגדנו. זה החל עוד בימי שלטונו של הנשיא מובארק. והשאלה שנשאלה תמיד, האם הבעיה הזאת היא בעיה של רצון בצד המצרי או של יכולת? ואני גרסתי אז שהבעיה היא בעיה של רצון. היה נוח להסתתר מאחורי אמירה, עושים 100% מאמץ, אבל אין 100% הצלחה, אבל בסופו של דבר אפשרו לטרור מעזה להקיז את דמנו. חשבנו שכאשר הטרור הזה יופנה, והיה לנו ברור שהוא יופנה, גם כנגד המשטר המצרי, תהיה התעשתות ותהיה פעולה מסיבית כנגד צירי הברחת אמצעי הלחימה, אז בעיקר מסודן דרך כל היבשת המצרית, חצי האי סיני, כולל חצי תעלת הסואץ, ובסוף הגעה לגזרה של כ-14 קילומטר בגבול בין רצועת עזה לבין חצי האי סיני. וזה לא קרה. ולדעתי, וגם בראייה של רטרוספקטיבה היסטורית, השאלה הייתה שאלה של רצון ונחישות. בעובדה אנחנו רואים בעצם הימים הללו פעולה נחושה יותר, שהביאה לירידה משמעותית ביותר בהברחות אמצעי לחימה, לא רק מסודן, גם מלוב, שהפכה באמת למדינה שמפיצה הרבה אמצעי לחימה, הוא זמין שם הנשק, הוא מופץ לכל מקום, כפי שהוזכר קודם. ופעולה יותר נחושה, גם למה שנקרא ציר פילדלפי, גבול רצועת עזה, נגד המנהרות, ופעולה יותר נחושה נגד הטרור, שמכה בעיקר באינטרסים מצריים, בכוחות צבא, משטרה שנמצאים בסיני, כפי שאנחנו רואים בעצם הימים הללו. אני אומר את כל זה משום שכאשר מדינות חושבות שהן יכולות להעלים עין מטרור, או לאפשר את הטרור שיתבצע דרכן, או הברחות אמל"ח שיעברו דרכן, וזה לא יפגע בהן, בסופו של דבר זה פוגע בהן. לנוכח כל אלה, בוואקום שנוצר במזרח התיכון, בלא מעט אזורים, לא רק בסיני, שאני מקווה שהולך ומתמלא על ידי משטר אחראי שמטפל כעת באופן יותר אפקטיבי בטרור שם, אזורים כמו בסוריה, שלנוכח מלחמת האזרחים שם הפכו להיות לאזורים בלתי נשלטים, התמלאו בארגוני טרור, נקרא להם ארגוני ג'יהאד עולמי, תופעה שבהחלט צריכה להדאיג כל מי שיש לו עניין ביציבות ובעתיד המזרח התיכון. ומה שמתרחש לנגד עינינו זה הוצאה אל הפועל של אסטרטגיה של מה שאנחנו קוראים ארגון אל-קאידה, שמלכתחילה אמר שכאשר אגרש את כוחות הקואליציה מעיראק,
אתפנה לטפל במשטר הסורי. זה נאמר עוד לפני מלחמת האזרחים בסוריה. ותחת הוואקום שנוצר תחת מלחמת האזרחים בסוריה, ג'יהאד עולמי קנה לו אחיזה בסוריה בלא מעט אזורים, והוא בהחלט מהווה איום קודם כל נגד המשטר, נגד גורמים סונים אחרים, כבר החלו שם מלחמות בינו לבין ארגונים סונים אחרים, אלה שרוצים לשלוט בסוריה מתונה יותר, תקראו להם גורמי צבא סוריה החופשית, ויכולים גם לאיים עלינו, כי חלקם נמצאים מעבר לגבול בדרום רמת הגולן. ובשלב זה לא מאיימים עלינו. הם פנו כבר ללבנון, הם כבר מאתגרים את חיזבאללה, תוקפים את חיזבאללה במכוניות תופת ורקטות. לפני כשלושה שבועות ירו רקטות אלינו, כי חשבו שאנחנו, כתגובה לירי עלינו, נתקוף את חיזבאללה ובעצם נשרת את האינטרס שלהם. הנה, הבחנה דקה שלא שחור, לא לבן, מגוון, זיהוי נכון, לא תקפנו את חיזבאללה, חיזבאללה היה הראשון להתנער מאחריות, גם מעניין, ופגענו ביעד טרור שהארגון הזה התאמן בו איפשהו באזור שמדרום לביירות. הם היו מאוד רוצים גם לחדור ולהשתלט על ירדן, הם מתקשים בגלל האפקטיביות של כוחות הביטחון, מנגני הביטחון הירדנים, אבל בהחלט מנצלים את החולשה המצרית עד לאחרונה כדי לבסס מה שהם אפילו הגדירו, אמירות אסלאמית בסיני. הם לא עוסקים בנו כאידיאולוגיה כרגע, הם מדברים, קודם צריך להקיף את ישראל, קודם כל צריך להתחזק, ואחר כך נתקוף אותה. למרות שגורמים, שאפשר לקרוא להם גורמי ג'יהאד עולמי, נמצאים כבר בעזה, וחלקם היו שותפים לחלק מהירי עד מבצע עמוד ענן כנגדנו, וכעת לפחות, תחת שלטון החמאס לפחות, שומרים כרגע על שקט. אני מתאר את כל זה משום שככה בהינף טור דה אוריזון, הסתכלות סביבנו, ראינו המון התפתחויות שכל אחת מהן מחייבת הסתכלות חדשה. הלבנון, על האינטרסים של הגורמים השונים, אפילו חיזבאללה שמאותגר על ידי גורמי ג'יהאד עולמי שקוראים עליו תגר, ומיד מתנער מאחריות לירי עלינו. צריך לזהות את הגוונים הללו, כפי שאמרתי, משום שיש פה לא רק איומים ואתגרים, יש פה גם הזדמנויות. אפילו לבריתות עם שחקנים שונים שלא בהכרח חתומים איתנו על הסכמי שלום באזור. אם יודעים לעשות את כל זה, אז בהחלט כשניגשים להתמודדות הצבאית, תרצו האופרטיבית, הטקטית, עם הטרור כאתגר, אז יש כמה כללים שהייתי ככה עובר עליהם כהרף עין. הדבר הראשון, כן, נכון, צריך לנקוט באמצעי אבטחה כנגד טרור. אז הטרור שאנחנו חווינו כאן בעשור שעבר, הביא אותנו לשמירה על אתרים ציבוריים, הקמת גדר, אבל בסופו של דבר ההגנה הטובה ביותר, דרך אגב בכל תחום, היא התקפה. באנגלית זה יוצא הכי טוב. קודם כל אופנס, אחר כך פנס, בסוף דיפנס. וכשמדברים על התקפה, יש בה את היתרונות הרבים ביותר. וההתקפה זה היכולת להגיע אל המחבל בתוך שכם, מבחינת הטרור הפלסטיני, ולעצור אותו שם. כי אם הוא יצא משם, אתה עכשיו צריך להתמודד איתו במרחב שבין שכם לבין הגדר, אתה צריך להשקיע המון כוחות. אם הוא כבר חצה את הגדר, אתה כבר תספוג את הפיגוע אם הוא מחבל מתאבד, גם אם זה בכניסה לאתר הציבורי, הוא יתפוצץ על המאבטחים, אם הצלחת לסכל את זה שם. ואם לא הצלחת, בוודאי נגרם לך נזק הרבה יותר גדול. כשאתה מגיע אליו, אתה יוזם. אתה קובע את היום ואת השעה, את המצב, אתה זה שאמור להפתיע אותו, בכך יש לך יתרון עצום. וכמו שהבנתם, זה הכי אפקטיבי וגם הכי זול מבחינת השקעת כוחות. בשביל זה אתה צריך כוח, אתה צריך כוח שיפעל על בסיס מודיעין מדויק
ויגיע בזמן הנכון אל המקום הנכון, יבצע את המעצר, או אם זה יהיה קרב, אז כמובן לסיים את זה בתוצאה לטובתך. ולא עשית את זה, אתה משלם על זה מחירים בכל מקרה, בין אם זה הרבה כוחות, בין מקום המקלט שלו אל הדרך, אל הפיגוע, ובוודאי אם הוא כבר בשטחך ועלול להפעיל את עצמו ולגרום לנפגעים. בכל מקרה, כלל מאוד חשוב, לטרור לא נכנעים. מי שנכנע לטרור מביא על עצמו עוד טרור. ובאשר לזה, אחד הדברים שאירועי 11 בספטמבר הביאו לעולם המלחמה בטרור, זה את השינוי הדרסטי בהתייחסות של אומות העולם, קודם כל ארצות הברית ואחרי המדינות נוספות, עוד לא כולן, לאקט של טרור כאקט של מלחמה או עימות מזוין, ולא כאל אקט של פשע פלילי שאמור להיות מטופל על ידי משטרות. לצערי היה צורך ב-11 בספטמבר כדי שההכרה בזה תחלחל בארצות הברית ובמדינות אחרות. ואני אומר את זה כמי שהתמודד עם זה גם ביותו מפקד בשדה וגם כראש אמ"ן. שאלו אותי פעם באיזשהם נסיבות חוקרים אמריקנים, התמודדנו אז עם החמאס ביהודה ושומרון, אמרו לי, יש לכם חיל אוויר כזה חזק, למה אינכם תוקפים את מפקדת החמאס עם חיל האוויר שלכם? היה תחילת 93. שאלתי אותם, אתם יודעים איפה ממוקדת מפקדת החמאס? אמרו לי, לא. אמרתי, אני יודע, בווירג'יניה בארצות הברית. מוסא אבו מרזוק ישב שם, שגייס שם כספים למטרות צדקה. העביר את הכספים האלה לכאן, אל תשתיות הטרור, בג'נין, בשכם, ברמאללה, בעזה, והניע פה את גלגלי הטרור נגדנו. כשהגעתי לשם כבר כראש אמ"ן ואמרתי, הנה ההוכחות, תעצרו את איסוף הכספים. היה קשה מאוד, החוק לא אפשר. צריך להוכיח שהדולר המסוים הגיע אל האיש הזה והזה, אי אפשר למנוע איסוף כספים. בסוף זה הגיע להרחקתו וסילוקו, גירושו של מוסא אבו מרזוק מארצות הברית, אחרי תהליך משפטי מאוד ארוך. אירוע 11 בספטמבר שינו את החקיקה, הפטריוט אקט, את ההתייחסות. יש מדינות באירופה שעדיין לא עברו את התהליך הזה. ושם אוספים כסף לטובת ארגוני טרור שמקים גם במדינות האלה עצמן עם קושי עצום. ואינני מדבר על הדילמה של המלחמה בטרור מול חופש הפרט, עם מה שארצות הברית אפילו מתמודדת, למי מאזינים, מה מאזינים, איך מאזינים, וכן הלאה וכן הלאה. סוגיות לא פשוטות, אבל כבר מתייחסים לטרור כאל איום שהוא ברמה של עימות מזוין, ולא רק כאירוע פלילי משטרתי. בהתאם לזה מגייסים משאבים, בהתאם לזה משקיעים, בהתאם לזה הגורמים השונים מתמודדים עם זה, וזה חשוב. אחד הדברים שאירועי 11 בספטמבר הביאו זה את שיתוף הפעולה הבינלאומי. ושיתוף הפעולה הבינלאומי הוא אחד המרכיבים החשובים ביותר של כל מדינות העולם החופשי להתמודד היום עם טרור. אם שיתוף הפעולה הבינלאומי היה מתקיים לפני 11 בספטמבר 2001, כמו שהוא קיים אחרי 11 בספטמבר 2001, אני יכול להגיד כמעט בביטחון שפיגועי 11 בספטמבר 2001 לא היו מתרחשים. האנשים במערב אינם יודעים כמה פיגועים סוכלו מאז. אנחנו יודעים מה סוכל כמאיים עלינו באסיה או במקומות אחרים כתוצאה משיתוף פעולה בינלאומי. אני גם יודע להגיד מה סוכל ומנע פיגועים באירופה ומה סוכל ומנע פיגועים בארצות הברית. וזה נובע משיתוף פעולה בינלאומי בין ארגוני ביטחון, ארגוני מודיעין, ולכך יש חשיבות עצומה. ופה אני בהחלט מברך על הכנס שמביא הנה אנשים מכל העולם כדי לחלוק מניסיונם, מניסיוננו, כדי באמת לעמוד באתגרים האלו באופן הטוב ביותר. והמשפט האחרון שאגיד לנוכח פתיחתי והקשר למלחמת יום הכיפורים. אמרתי קודם,
המציאות משתנה בקצב מדהים, בקצב שקשה לעכל אותו. משטרים עולים, משטרים נופלים, כוחות אופוזיציה חדשים שאינם מוכרים, כוחות טרור שמנצלים את הוואקום. במציאות הזאת, קודם כל, עלינו להיות סקרנים, עלינו להיות למדנים, כדי שלא נחטא בבורות. אסור לנו להיות נאיבים במציאות הזאת, ואסור לנו להיות שבויים בקונספציות. עלינו באמת לשאול את עצמנו כל יום מה נשתנה, כדי להיות רלוונטיים, כדי לא להתכונן למלחמות העבר או לאתגרי העבר, אלא להיות מסוגלים להתמודד עם אתגרי ההווה והעתיד. כנס פורה.